את יודעת מה אני הולך לענות לך? מה אני הולך לענות לך? הסיפור טוב, תספרי את הסיפור. לא, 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 שאני אתעלה. אוקיי, מה את רוצה לספר בסיפור? אני רוצה לספר על חוויה שמלווה אותי כל הזמן. אוקיי. חוויה של... כל הזמן? כל הזמן. כל הזמן. כל הזמן? כל הזמן. אוקיי, אז למה את צריכה להוסיף שהיא מלווה אותך כל הזמן? לא, אני מספרת. אני מספרת. אבל למה את צריכה להגיד שהיא מלווה אותך כל הזמן? אני יכול להגיד, אני רוצה לספר על החוויה שלי. כי... זאת אומרת, אני רוצה לספר שכל הזמן יש לי יד, או אני רוצה לספר שיש לי יד? אני רוצה לספר שיש לי יד. את אומרת, היד שלי, או היד שכל הזמן יש לי? אני אומרת היד שלי. זאת אומרת, כל הזמן, זה כאילו, אני צריכה להגיד לך שזה כל הזמן. זה לא עובדה. זה כל הזמן. כל הזמן זה לא שזה כל הזמן. כל הזמן, החל מאתמול. היד שלי זה שלי, זה לא כל הזמן, זה היד שלי, זה שם תמיד. זה התעצם, זאת אומרת, החוויה הזאת היא... זה התעצם. התעצמה, כן. וכל הזמן באופן מנמוך, ועכשיו זה התעצם. בדיוק. אז מה מטריד אותך, הנמוך או ההתעצם? ההתעצם, אבל ההתעצם הוא לא כל הזמן. ההתעצם הוא חלק מהזמן. כל הזמן. כן, פשוט הוא עכשיו, הוא כאילו... בואי נתקדם איתך. נו, אני רק מראה לך איך אני רואה שאת לא באמת רצינית. כי לא באמת מטריד אותה. בסדר, התעצב, לא התעצב. נכון, זה אומר שהיא לא רצינית. דרך אגב, כל פעם שאתה לא בא, גם היא לא באה. אז אל תגיד שהיא באה כל הזמן. הלאה. חוויה של חיסרון. הוא מנסה, שאני אגיד לו שהוא בסדר. לא, אנחנו לגורים אחרים לזמן. אני יודע. תביא להם אינפורמציה. לא, תביא להם אינפורמציה. אני אפשר להזיז אותם, הם פסלים. הם באמצע מדיטציה. טוב, הלאה, נו. החוויה של חיסרון. חיסרון גם ביתרון. גם ביתרון יש לך חיסרון? באמת? את עדיין מסוגלת לראות יתרונות או שאת כל הולכת יתרונות? לא. שום יתרונות. עכשיו מישהו אומר לך קחי מיליון דולר, את אומרת אין בזה שום יתרון, אני לא לוקחת. לא, אני חווה את החיסרון, אני חווה, אם אתה נותן לי, בבקשה. אבל למרות שאת לא רואה יתרון. אין לי, אם אתה... סליחה, אם עכשיו את עוברת ברחוב, רק 200 שקל, את מתכופפת, להרים? לא, מה פתאום. לא משום מה להתאמץ. זה לבד, אני אוהב כאלה. בעצמו. אם את רואה, ממה? זאת אומרת, מה היתרון? משום מה להתאמץ? זאת האמת. בעצמו. חוויה. אוקיי. נגיד שאת... לא חוויה. זאת התחושה שלי. זאת האמת. כרגע, מה זה זאת החוויה שלי? זאת החוויה שלי. ככה אני מתהלכת. זאת גם החוויה שלך, או זאת החוויה שלך? זאת החוויה שלי. זאת אומרת שאם נגיד את רעבה, את רואה לדרך אוכל, את אומרת בשביל מה להתאמץ לאכול. זאת אומרת, תוך כמה ימים אנחנו לא רואים אותך יותר. אני עוזר, בוא נגיד. למה? כמה ימים את לא אוכלת ולא שותה? את לא, את הרבה יותר ממרזה. ניקח זמן. לוקח זמן. לא יכולנו לשתות, בכלל. לשתות גם לא? אוקיי. זאת אומרת, מה היתרון? רגע, סליחה, בשביל מה לשתות? מה היתרון בזה? נכון. אמרת שאת רואה רק חיסרון? אמרת שאת רואה רק חיסרון? כן, בוא נגיד... אם זה רק חיסרון. כן, ברמה כזאת. אז את לא שותה יותר. אוקיי. רגע, סליחה, אז למה את שואלת אותי? מה היתרון בזה? אל תשאלי אותי. אם את לא רואה בשום דבר היתרון, למה את שואלת אותי? מה היתרון בזה שאני אתן לך תשובה? כאילו יש, אוקיי. מה כאילו? אמר בכלל, לא אכפת לי כאילו. בכל דבר יש חיסרון. החוויה הזאת היא קשה. כל דבר יש חיסרון. את אמרת שאת לא רואה יותר יתרון, את באמת לא רואה שום יתרון בשום דבר. אני עדיין רואה יתרון בלשתות. וסתם, כאילו... ולאכול לפעמים? סיגריה. לא. כן, סיגריה, לענות לטלפון, לגלוש בפייסבוק. לנסוע מפה? את לא גולה שאתה מפה? לא, כאילו, אני מדברת על החושה של החוויה שהיא הכי עצומה שהייתה לי מאתמול עד היום, כי היא הייתה הכי חזקה מכל החוויות האלה שהיו לי, שאני מכירה אותם. טוב, תקשיבי, תראי, זה מאתמול עד היום, חכים מחר, זה יעבור. לא, זה כאילו, גם עכשיו, אני כאילו פה... תתחי קצת, תנשמי אוויר, תעשי ספורט. כן, אבל זה כאילו, זה יושב על זה. זאת אומרת, זה הבסיס. שמה? כאילו אני מתהלכת עם בסיס
עם בסיס כזה. עם בסיס כזה. נו, אז מה בעיה? זה בבסיס, סבבה, נו. מאתמול את מדברת. אני לא, כל הזמן, תמיד, כל הזמן, כל חיי, אבל בעוצמות אחרות. נו. אתמול זה התאמין. ואת אתמול הסתדרת? עובדה שכן. כן. אז זה זה גם אחר תסתדרי. יפה. עובדה שאת פה. כן, אז העניין הוא שאני פה כדי ללמוד להסתדר. אתה יודע מה? הבוא תנאים אותי להסתדר עם זה. לא מסתדרת עם זה. את לא מסתדרת עם זה? מסתדרת עם זה חלקית, בוא נגיד, עובדה שאני לא... ואת עשית טובה לעצמך, עובדה שאת לא מה? עובדה שאני עוד שותה ואוכלת ומעשן. אוקיי. אם את רוצה עזרה, תעשי טובה לעצמך תדי כי. אוקיי. אל תגידי דברים הנכונים ויסתדר לבד. בסדר. כמו לדוגמה, אני לא רואה יותר יתרון. באמת? בכל יתרון יש חיסרון. באמת? אני לא מתכופפת להרים 200 שקל. באמת? טוב, אני לא שותה יותר. באמת? זה מה שאני חווה כל הזמן. באמת? תדייקי בדברים האלה. מה את? היא באה פה לשקר, זה התוכניות שלה. רק מה שאתם לא יודעים, שאם היא תדייק בדברים האלה, יהיה לה יותר רע. כי כרגע היא משקרת עצמה קצת. אם היא תדייק עד הסוף, יהיה לה עוד יותר רע. אם היא תדייק עד הסוף, יהיה לה בכלל רע. אם היא תדייק עוד יותר, לך תדע מה יהיה לה. אתה מדבר על דיוק מילולים. לא, לא, לא מילולים, מחשבתי. אני מבחינתי מדברת את מה שאת חושבת. אוקיי. מחשבתי. דיוק מחשבתי. שבעצם יכניס אותי לתחושה של... מה האמת? את משגעת את עצמך. אוקיי, אז אני אגלה שמה? שכל הקיום שלי הוא חיסרון, זה דבר שאני... מה? אני אגלה שכל הקיום שלי זה חיסרון. זה מה שאתה גלי? כן. את גלית את זה? מה? את גלית את זה כבר? אז למה את אומרת שזה מה שאתה גלי? כי אני עדיין לא בחוויה הטוטלית שאני לא יכולה, שאני אפילו לא... שותה ואוכלת, זאת אומרת, עוד לא הגעתי לקצה שאין לי את הרצון בכלל לשתות, לא לאכול, כאילו לא הגעתי למקום הזה מעולם, עדיין. אני יודעת את זה. את מה את יודעת? את אבל איך את יודעת שזה יהיה מאוד לא הגעת לזה? כמו שאתה אומר, אני מבינה את מה שאתה אומר. אני אומר שמה שאני אומר זה נכון. אני יודעת את זה. מה את יודעת? אני חושב שזה לא נכון דרך, אבל אני נגיד, אכלתי תמיד, אם לא הייתי אוכל, אני לא הייתי פה. בסדר, אתה כבר מעבר. לא, תמיד אכלתי באופן רצוף, גם לפני המעבר. איך אתה רואה את זה? איך אתה רואה את זה? אני... איזו תחושה כזאת שאני אוכל... ככה זכור לי. לא זכור לי על כמה רצוף בלי אוכל. לא זכור לי גם יום אחד בלי אוכל. לא, איך אתה יכול לדעת בוודאות שאם לא היית אוכל, לא היית מגיע לפה. שום דבר זה לא בוודאות. איך אתה יודע בוודאות שיש מאחורי חקיר שהוא לא ייפול עליך? עובדה, זה מה שאתה יודע. שים כזה, שים. כן, שים כזה. אז הנקודה הזאת של החיסרון... את לא באמת מבינה את הסיפור. את מבינה את זה, את מבינה את זה נוגעת בזה. אני נוגעת בזה יותר. מה מציק לך? מה מציק לך? בוא נגיד שזה 50% מהזמן, מספק אותנו. את לא צריכה לעשות דאורין שזה תמיד מציק לך. אתה יכול להגיד, תראה, 50% מהזמן זה מציק לי. גם אפשרות לדבר על זה. לא. מה לא? אתה יודע מה? 99% מהזמן. 99% מהזמן? כמה שעות ביום? כמה דקות? כל הזמן. אני חיה עם זה. את שמה לב למה אי אפשר לסרב ברצינות? אבל אני חיה עם זה, מה אתה? אני לא יכול, סתם, אני יכול, את לא יכולה. איך אפשר להתייחס אליך ברצינות? כל הזמן או 99% מהזמן? מה נסגר איתך? למה את לא מדייקת? 99%. תגידי לי, את חושבת שאני מתלוצץ איתך, שאני אומר לך לא הולך לפגר סעות? נשאל אותך. 99%. יש לי שאלה? לא, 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 אני שואל שאלה. למה את לא מדייקת? לא, לא, כל הזמן, כל הזמן. לפני שנייה מרדישים את השחוז הזה, או ששיקרת קודם, או שאת משקרת עכשיו. זאת אומרת, לא, קודם שיקרתי, עכשיו זאת האמת. אבל לא הגעתי לי שתוך שנייה כבר התחלת להגיד את האמת. את לא, סגורה על עצמך, את כל הזמן מחליפה גרסאות. לא, כי אתה פתאום מעלה לי דברים שלא חשבתי עליהם, אז אני אומרת, וואלה, באמת, אז אם לא חשבת... לא חשבתי עליהם. אם לא חשבת קודם, למה אמרת 99? לא, אמרתי 100 קודם, ובגלל מהמילים שלך הורדתי את זה ל-99. קודם אמרתי כל הזמן, 99. כמה אחוז את סובלת? כי לא התייחסתי ל... כמה אחוז את סובלת, 99? בעקבות מה שכן, אם אני... ממה את סובלת? כאילו, תהייתי סגריה, זה כאילו, זה סתם, זה יושב על... זה סתם, זה לא... זה סתם. את רוצה לנקות לו את הבית? מצליח. סתם תעשי, סתם, סתם בשביל הכיף, שפשפי, סתם.
יש לי את הסתם שלי. אה? יש את הסתם שלי. אה, זה לא סתם. זה סתם שלו, זה סתם שלי. זה סתם מיוחד. לא, למה נצטרות סתמים? מה אכפת לך? 100% סתם. מה אכפת לך איזה? מה אכפת לך איזה אוויר את לוקחת? אם אתה אוויר הזה, אתה אוויר הזה. אז למה עוד להתאמץ? כאילו, עוד להתאמץ? אבל אמרת שזה סתם. נכון. אבל יש איתו 100% סתם. 100% סתם. נו, אז תגווני. שלא יהיה סתם. הנה, זו סיבה טובה, לגוון, שלא יהיה סתם. שנייה, 100% סתם, שיושב על 100%. טוב, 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 בסדר, בסדר, סתם, סתם. אוקיי, יאללה, מה הבעיה? איפה הבעיה שלך? מה הבעיה? הבעיה הזאת של הבסיס החסר הזה. מה איתו? מה איתו? איפה? איפה? שאלה, מה היא אומרת? אני, מה היא רוצה? היא מנסה... היא רוצה לראות את החור. זה דומה. כן, בסדר, אני לא אגיד לה מה היא אומרת, כי צריכה להגיד את זה לבד. טוב. לא, כי אני מפחד שאם אני אגיד לה... לא, לא, סתם, בסדר. למה לא? אז אני אתפס את זה. כן, לא רוצה לך? כאילו. אבל יש לכאורה, אז אני אגיד לה גם את הפתרון, אז תפסי גם על הפתרון. אבל מאוד יכול להיות שאת תפסי על הבא בלי לתפס על הפתרון. אם היא תדע שאת מאמינה לי בהכל, הייתי מסביר לך את השאלה והתשובה. אני מפחד שאני אסביר לך את השאלה ואת התשובה, ואז את תאמיני לי לשאלה ולא תאמיני לי לתשובה. למה אני אמין לתשובה? אולי לא... בחורה בעייתית. למה זה לא אותה שיחה מדברית? חכה, חכה, שנייה. מה זאת אומרת למה זה לא אותה שיחה? לא אותה שיחה? לא, זה לא אותה שיחה. איתה אנחנו מנסים לברר מה היא מרגישה כרגע. היא באה עם אמונה. לא, לא, איתה אנחנו עוד לא חוקרים את האמונה. היא באה עם אמונה, אמרה בוא ננסה לחקור אותה. היא אומרת אני באה עם חוויה. אנחנו מנסים לבדוק מה היא מרגישה בכלל. עוד לפני מה האמונה שעליה נשארת החוויה. חוויה קשה של חיסרון, מה שאני לא אעשה. רבי נחמן אמר פעם באיזה הקשר, שלפעמים יש בן אדם שמבין את ה... הוא אומר להם שיש דברים שהם לא הגיוניים, וצריך שתבין גם את הלא הגיוני. אבל הוא אומר, אם אני אסביר לך את הלא הגיוני, זה יראה לך כל כך הגיוני, שאתה בסוף באמת חושב שזה נכון, ואתה לא תבין למה זה באמת לא הגיוני. היו 10 כתות, שאחת מהכתות נגיד חשבה שצריך, שהתכלית של החיים זה להרוג אנשים. קם בבוקר, אומר, טוב, את מי אני הורג היום? בלי יום, בלי לא הרוגת, בשביל מה אני חי? צריך להרוג מישהו היום, לא? הייתה קאט כזאת. רבי נחמן אמר, שאל תזלזל בקאט הזאת, כי כל קאט היה לה את ההיגיון שלה. ורבי נחמן אמר, אני לא רוצה להסביר... רבי נחמן אמר, אני לא רוצה להסביר לכם את ההיגיון של כל הקאטות, כי יכול להיות שבסוף באמת תחשבו שזה הגיוני, ולא תבינו את הלמה זה לא הגיוני. אז הוא אומר, אז לא צריך להסביר לכם הכל. אוקיי, אז בוא נמשיך איתך. מה הבעיה שלך? מה הבעיה? אתם תראו שתוך כמה זמן אני תגיד, טוב, אתה צודק, אין בעיה. לא, יש. את מתעקשת לסבול? לא מתעקשת לסבול. אז למה לך להגיד יש? מה את יודעת מה יהיה בעוד כמה זמן? מה? אני אמרתי שבעוד כמה זמן... רגע, לא, תעצרי. אני אמרתי שבעוד כמה זמן את תגידי, וואלה, אני לא אין שום בעיה. אז מה אמרת? לא, יש. למה אמרת לא יש? אולי אין. אולי בסוף תגלי שאין בעיה, מה את מתעקשת לסבול? למה? אמרת נכון, אולי. למה את אמרת? לא, יש בעיה. לא, יש כרגע בעיה. לא, אני אמרתי עוד כמה דקות היא תגיד שאין בעיה. ואת שאלת את זה, את אמרת, לא נכון. יש, יש בעיה, אתה לא תצליח לשכנע אותי שיש, יש בעיה. זה קרה? מה שאמרת עכשיו? זה קרה. למה עשית את זה? כאילו אני מאמינה בכל החוויה שלי. יותר מאשר אני מאמינה הייתה שיש... הייתה פעם אחת שחשבה שאחת הדרכים להגיע להערה זה לפני כן לסבול. זאת אומרת, לא, אין מצב, לא, אני חייב לסבול. מה, אתה ככה פותר אותי מה פתאום בלי בעיה? אין מצב, צריך לסבול קצת. קצת זה טוב. שואל אותך, האם את מוכנה לדייק בדיבור שלך? מוכנה. יפה. אז מה הבעיה? הבעיה היא חוויה של... תראו, אם באמת הייתה לה בעיה, אני רוצה להוסיף עוד משהו, אם באמת הייתה לה בעיה... אז לא הייתי יכול לשכנע אותה שאין לה בעיה. הייתי משכנע אותה במשהו אחר. אבל לא באמת יש לה בעיה. היא לא מדברת על הבעיה שלה. היא מדברת על הבעיה שהיא קראה בספר. ולכן, אני יכול לסיים את המשפט? זה לא נכון. זה לא נכון. אז מה זה אומר? שאני טיפש, לא מבין אותך. או שאני שקרן, מבין אותך, אני משקר. מה אכפת לך? תני לי להסביר. לא עלייך, עליה. מה אכפת לך לתת לה לשקר עד הסוף? רגע, אני רוצה להעביר מסר, אבל אני מנסה להעביר מסר. לא אכפת לי כלום, אני רק מנסה להעביר מסר. בן אדם שהוא רעב, הוא באמת רעב. לא משנה כמה שתנסה לשכנע אותו, אבל אכלת קודם. מה, אתה לא זוכר שאכלת? אבל הנה, זה אכלת.
הוא רעב, אתה לא יכול לשכנע אותו שהוא לא רעב. הוא רעב באמת, הוא אומר לך, אני רעב, הוא באמת מתכוון שהוא רעב. אבל בן אדם שמבין שהוא אמור להיות רעב, הוא אומר לך, אני רעב, אתה אומר לו, מה אתה רעב? הנה, אתה לא אמור להיות רעב. נכון, אני לא רעב, נכון? מה שאני בא להגיד, התיאורים שאת מתארת, הם לא מתארים בדיוק את המצב שלך. את מתארת מצב, כשהוא חלק מהמצב שלך, חלק ממה שקראת על הבעיות שיש בעולם. עכשיו, מה אני עושה כדי לנטרל אותך? אני בסך הכל משכנע אותך שאת לא אמורה, אני אומר לך, למה יש בעיה? אני אומר לך, לא, זה לא בעיה. כאילו, אני מביא אותך למצב שמבחינה שכלית, את לא מסוגלת להסביר לי את הבעיה. אם את לא מסוגלת מבחינה שכלית, תמיד אנחנו מגיעים לזה, שכלית אין לך תשובה. אני אומר, בואה, אין בעיה, חוויתי שחרור. זאת אומרת שלא דיברת מהחוויה שלך. כי אם בחוויה שלך את חווה בעיה, אז איך פתאום הצליחו לשכנע? אז איך זה שלא מצאת הסבר שכלי לשחרר אותך מהבעיה? אתה יודע מה קורה? כן. שאם הצלחת להביא אותי למצב שבעצם אין בעיה, פתאום אני מאמינה לך שאין בעיה. אם באמצעות רצף של שאלות כאלה, הגענו לזה שאת לא יודעת לתת לי הסבר מה הבעיה, אז אומרת, וואלה, אז אין בעיה. כן. זה אומר, לא, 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 זה אומר שהייתה בעיה תיאורטית והיא נפתרה באופן תיאורטי. אבל אם יש בעיה אמיתית, אז אתה לא יכול לפתור אותה באופן תיאורטי, צריך באמת לפתור אותה. לדוגמה. אני רוצה לתת עוד דוגמה. לדוגמה, אתמול הבחור החכם, הוא שאל אותך מה הבעיה, ואז גמגמת גמגומים, ואז הוא אומר לך, טוב, אז הבעיה היא שאת לא רוצה לסבול, נכון? שחררי את המחשבה הזאת. אוקיי, עליי לדוגמה, בזמנו זה לא היה עובד, כי לא היה לי בעיה עם זה שאני לא רוצה לסבול, היה לי בעיה עם זה שאני סובל, שאני מרגיש שאני סובל, אני לא יודע מה הוא מדבר, אני סובל. תשחרר, אין לי מושג מה אתה מדבר, אני לא מרגיש, מרגיש שאני אסר. זה הבעיה שאני קובע עכשיו. אין כזה דבר. מי את עובדת? אני לא עובדת. איזה מין דבר זה שחרר מחשבה? אני לא עובדת. לא משנה לי, אתה לא היית. אבל אין אפשרות כזה שחרר מחשבה. אתה מרשה, הוא ילמד אותך שיש. אי אפשר, אני לא מתוכל. שבאתי להגיד שאם באמת כואב לך, הדוקטור יכול להגיד לך עד מחר תקשיב, זה לא כואב לך, זה לא כואב לך, אבל זה כואב לי, זה לא... אני מבין מה אתה אומר, אבל זה לא עזר לי, אני עדיין כואב. זה מה שאני רציתי, מה שרציתי עכשיו להכניס לדבר, שבעצם גם כשאתה משחרר, נגיד עכשיו תשחרר את זה, כי כבר חוויתי את זה ברמות אחרות, אז אני מגיעה הביתה, ואז זה עוד לא תוקף אותי, זה לא באמת נפתח. אותו אחד. אותו אחד, אותה הרגשה בול, אותה הרגשה בול, היא חוזרת לי, זה לא משהו ש... זה לא בדיוק מה שאתה אומר. זה כאב שהוא... מה לא בדיוק? אתה כאילו מתשת... אתה כאילו נותן לי את הדגים פה, אתה נותן לי את הדגים, ואז אני חוזרת, וסבבה, וכמובן, זה ההוכחה שאת לא מדברת במקום מספיק אמיתי. כי אם אופטלגין עוזר לך, אז עוד לא הגעת לשורש. אני הגעתי לבעיה מסוימת שרק משהו יותר עמוק ממנה פתר את זה. לא, אופטלגין כבר לא עובד יותר. אז זה הקטע שאת באופטלגין שלך כבר מתחיל לא לעבוד. זה סימן טוב, הגענו לבעיה אמיתית. עכשיו בוא נגיע לפתרון, אבל בינתיים אני נותן לך אופטלגין עד ש... אבל אני לא רוצה את האופטלגין הזה. למה לא? תראי, את יכולה להגיד מה שאת רוצה. את לא רוצה את האופטלגין? לא. מה את רוצה? פתרון אמיתי? יש לך ספר, להיות אלוהים, את יישמת את מה שכתוב בו? את באמת רוצה זהו סופי בלי אופטלגין? כן. תיישמי את מה שכתוב בו. אני מיישמת... את יראה, את... לא, אני מיישמת כמידת הבנתי. כן, מידת הבנתי. כמידת הבנתי. טוב, תקשיבי, כשתרצי פתרון רציני, אז בבקשה, עד הסוף. מה זה כמידת הבנתך? בן אדם אומר אני רעב, טוב תראה, אני אוכל כפי יכולתי. מה זה כפי יכולתי? אני רעב, אני רעב, רוצה למצוא עוד אוכל. אבל גם הסתר אופטלגין, הנה עכשיו עולה לי משהו. הנה, עכשיו מצאנו את מי להאשים. גם הסתר אופטלגין, כי כשאני קוראת אותו ועושה את התרגילים, אז עוד פעם, זאת אומרת, כאילו אני במפגש, זה משחרר, ואז סבבה. איזה תרגילים עושים? וכאילו, התרגילים הזאת היא יורדת. איזה תרגילים עושים? רגע, אני מסכים איתך, הספר זה אופטלגין, אז תספרי לי איזה תרגילים עושים? אין שום תרגילים בספר. מה היא אומרת? איזה תרגילים? התרגילים הם... לדוגמה, התרגיל שאומר... התרגיל שאומר לקרוא את הספר ולהתחבר למילים. איפה התרגיל הזה כתוב? זה התרגיל ש... וואה, המציאת התרגילים. הוא אומר, אני מבין. משתדל לדבר את האמת כחודו של סערה. התרגיל הזה לא קיבה אותו. היא אומרת, מספיק לי התרגיל. אני את התרגיל הזה, למרות שהתרגיל הזה כתוב, זה רב, כתוב, תתחבר למילים. שאלה באיזה עומק, לא, זה מגיע משם. לא, אתה תשאיר שיקר. מי יכול לראות להגיע לתרגילים? אוקיי, לא, התרגיל, אני... אתה יכול לראות
טיפש. לא, אני אגיד. תגידי, אתה יודע כמה פעמים כבר אמרת את זה? רק 16 פעם. אז בבקשה. התרגיל הוא... תספיק לנו 15. התרגיל הוא לקרוא בכל דבר שאני קוראת, אני הופכת את זה. עשית את זה? כן. אני יכול לא, כל לא פסקה של הספר. אוקיי, יש דף אחד שאני יכול לבחון אותך? רגע, לא, די. יש דף אחד שאני יכול לבחון אותך, שכל משפט שכתוב את מסבירה לי מה ההפך שלו, ולמה ההפך שלו נכון באותו מידה? אני יכול לבחון אותך על דף אחד? אני לא זוכרת הכל. אני לא זוכרת הכל. אני כן, אז אני יכול לבחון אותך. לבחן. ניקח דף, איפה ספר, תביא ספר. לא, לא בספר הזה, כן, את הספר. אני לא שואה. לא, בסדר. אוקיי, איפה נפתח? באמצע? עמוד 67, שורה ג'. אוקיי. עמוד... אוקיי, נפתח לי. תמיד יש סיכוי של 50% שיקרה דבר שמבחינת ההסתברות הוא אמור לקרות בהסתברות של 1%. לא, לא לקחתי את זה, לא הגעתי. לא הגעת לזה? לא, הגעתי לזה. טוב, עמוד אחר. את גם צריכה להסביר מה זה אומר וגם להסביר למה ההפך שלו נכון. אוקיי. אבל לא את זה, נגיד... אחד אחר, הלאה. מי שנדמה לו שהרצון שלו בשליטתו, שיועיל לנסות להפסיק ולבטל את רצונו. כי אם לא היה לאדם שום רצון, לא יהיה לו שום רע. זה גמיד לך המשפט הזה? תסביר לי אותו. אני צריכה שזה יהיה מולה. אז הנה אני מסביר לך. אם לא יהיה לה... אז אני אקריא לך עוד פעם. אם לא יהיה לאדם... זה משפט אחד? זה לא רוח? 10 מילים בסך הכל. אני צריכה להתרכז בו, וזה לא ככה שאתה פתאום בוחל אותי. אני צריכה לראות את זה מול העניין. סליחה, 1 ועוד 1, 2, את צריכה זה? אקריא את הספר, אוקיי? בשורה הזאת, יש לך פה נקודה. נקריא את המשפט. פה נקודה. איפה שם? נקודה בצד באיזה? תקריא לה, תקריא לה. את רואה את הנקודה בצד? כן. לא משנה, זה משפט אחד בסך הכל, לא צריך משקפיים, נו. את צריכה להסביר את שני הצדדים בכל מקרה, זה לא משנה. לא משנה, צריך משקפיים. לא, אוקיי. תקריא לי, תגיד, תסביר לי משהו אחד, משני הצדדים. לא, אני רוצה, לא, מה הספר שתסביר? עכשיו אני לא יודעת. עכשיו המשקפיים השמות. כן. בואי, שאני רוצה להגיד לך, לגבי הזה בינתיים. נו. שאמרת שבן אדם בא לרופא, אני מרגיש כאב, אני מרגיש כאב. אז אם הוא מרגיש כאב, הוא כל כך בטוח בכאב שלו, אז למה הוא הולך לרופא? כי הוא חושב שאולי יש פתרון. הוא לא בטוח שהכאב מחויב. אוקיי. נו, הוא עושה פתרון. לא, אני באתי להגיד באנלוגיה לקטע, שיש דברים, עד מחר הוא יכול להגיד שהמדיטציה עובדת. אני מרגיש, אני לא עובד לי, אני ממשיך לחוב לי, מה אתה מספר לי? אתה צופה, אתה מתבונן, אבל זה לא עוזר לי. למה אתה אומר על מדיטציה? למה? למה אתה אומר על מדיטציה כל הזמן? זה דבר כיף כמו שאתה הולך עושה מסאז'. עושה מדיטציה. כן, אני חושב שזה גורם לסבול. טוב, לקרוא את זה? כן, תקריא. ומי שנדמה לו שהרצון... לא, לא, את השורה שאחר כך. עכשיו היית נעוד על מה. כי אם לא יהיה לאדם שום רצון כלל, לא יהיה לו שום רע כלל. אוקיי, תסבירי את זה. אוקיי. זה אומר שאם האדם יגיע למקום שלא יהיה לו שום רצון... כתוב שום רצון? שום רצון, כלל. אוקיי. כתוב. אוקיי, אני כותב לי את זה. שום רצון כלל, לא יהיה לו שום רע כלל. כן. זאת אומרת, אדם שיגיע למצב שיבטל את כל הרצונות שלו, לא יהיה לו... כתוב שהוא יבטל את הרצונות לא, שלו? לא, שלא יהיה לו שום רצון. אוקיי. זאת אומרת, לא יהיה לו שום רצון. אוקיי, נכון, נוסף אוקיי. יבטל. לא יהיה לו שום רע כלל. אוקיי. זה כאילו הרע תלוי ברצון. אוקיי. זה הגיוני לך? אפשר להבין את זה ככה גם. לא, זה הגיוני לך ההבנה הזאת? כן. עכשיו תסבירי למה זה לא נכון. אוקיי. למה? אם לא יהיה לו שום רצון, אז מה ההפך של זה? אם לא... כי אם לא יהיה לאדם שום רצון, אז תמיד יהיה לו רע. נכון. בדיוק הפוך. זאת אומרת, אם... אוקיי. אם לא יהיה לו שום רצון, יהיה לו תמיד רע, כי בעצם זה שאין לו רצון, אז אין לו חוויה. אין לו... אבל זה לא רע. אין לו שום... הוא לא מרגיש. למה זה רע? זה לא רע ולא טוב. אוקיי, נכון. אבל זה לא רע, אז מה אני יכול לדעת? הוא לא מרגיש שרע לו, כדי להרגיש צריך רע. כן, אבל לא מרגיש גם שטוב לו. נכון, אבל לא, אבל צריך להפוך את המשפט הזה. לא, כתוב, אם לא יהיה לו רצון, לא יהיה לו רע. ואת אומרת, אם לא יהיה לו רצון, גם לא יהיה לו טוב. נכון. אבל לא אמרתי לך, אמרתי לך תביא את ההפך של המשפט הזה. אם לא יהיה לו שום רצון, לא יהיה לו שום רע, ואני אומר הפוך.
אם לא יהיה לו שום רצון, אז תמיד יהיה לו רע. בדיוק הפוך תמיד. אם לא יהיה לו שום, אז יפה, אז אם לא יהיה לו שום רצון, תמיד יהיה לו רע, מעצם זה שהוא לא ירגיש כלום, אז תמיד יהיה לו רע. אבל זה רע לו. איך יכול להיות רע בלי שאתה מרגיש? יכול להיות רע בלי שאתה מרגיש? הוא יכול... הוא לא מרגיש שיהיה לו רע. יכול להיות, רגע, יכול להיות רע בלי שאתה מרגיש? הוא לא ידע שרע לו. אז רע לו? יש מצב כזה. רגע, הבנתי. יכול להיות אומרת שיכול להיות שהוא יהיה לו רע בלי שהוא ידע שרע. כן. אז למה מי שלא יהיה לו רצון לא יהיה לו שום רע? יכול להיות שיהיה לו רע בלי שהוא ידע? אוקיי. אז מה אתה שואל שוב? אז למה מי שלא יהיה לו שום רצון לא יהיה לו שום רע? יכול להיות שעדיין יהיה לו רע כשהוא לא ידע שרע לו. לא יכול להיות. זה לא יכול להיות כמו שאמרת. היא אמרה את זה. מה אכפת לי? נו. כמה אמרת את זה? היא אמרה את זה. אז רגע. כן. טוב, טוב. בקיצור, תמשיכי לקרוא בספר. אז מה אתה רוצה לזה? מה זה קשור לחיסרון? את אמרת שאופטלגין לא מספיק לך, נכון? אז אמרתי לך, אם הוא לא מספיק, תתחילי ליישם. תתחילי ללמוד. תתחילי לעבור את הקורס למעמיקים. יש קורס למתחילים, יש סדנה למים עמוקים. כמו בקבלה, יש קורס א', קורס ב'. רגע, והמצב הזה, מה אתה אומר שהמצב הזה, שברגע שאני אבין את זה יותר לעומק, זאת אומרת, החקירה הזאת, אז אני בעצם, מה? זה לא כתב גן גם? מה הולך לתשובה? מה? מה, זה תבדקי. מה זה משנה מה אני אגיד לך? צריכה לבדוק את זה בכל מקרה, את רוצה להאמין לי? זה לא אופטלגין. זהו, מספק אותך? כן. אוקיי, אז... אני אנסה, לא ניסיתי. אוקיי, אז יש שאלה? יש. מה השאלה? אמרנו, שבי תקריא, מה השאלה? בסדר, מה, חוויה אבל כרגע היא חוויה. מה אכפת לך, יעבור, כשלא אופטלגין. יש שאלה. זה לא, כאילו... זה לא תופס. כאילו, הכאב הזה, החוויה הזאת, איזה כאב, איזה חוויה? החוויה הפנימית של החיסרון של ה... הפנימית? כן. נו. זה פנימי, זה משהו ש... הנה, אני מדברת, צוחקת, אבל זה הכל על פני השטח. אולי את נהנית מזה שרע לך, אולי את סתם עושה דרווין. אולי כל השנים שיחקת אותה שטוב לך, את אומרת, די, נמאסתי, בוא נשחק אותה שירה לי, אולי רחמו עליי יותר. אולי כדי למשוך תשומת לב. לא. אולי כן. ברור, מה חשבת שתגידי כן? לא, לא. כל אלה שמושכים תשומת לב, אומרים לך, לא, זה לא בשביל למשוך תשומת לב, באמת רע לי. אבל זה באמת בשביל למשוך תשומת לב. למשוך תשומת לב החשבונים? כן. למה לא? אין דוגמה, ילד שמזניח את עצמו כיודע שכרגע יחסו לב יותר, אין כזה. מי התייחס אליה יותר? ההורים שלו. את לא מכירה את הנושא הזה? אין לי אנשים שאני משחקת אותה לפני... מול עצמך, אולי אלוהים פתאום ירחם עלייך. זאת אומרת, אולי אלוהים יראה כל כך רע לי, אולי יעזור לי. לא יודע, זה לא משהו ש... למה לא? כאילו... אני רואה שנחמד לך עם התדמית של הסובלת. לא. בכלל לא. זה מגניב כזה. זה הישג. לא. הם לא מבינים שאפשר לסבול, את כן מבינה. נו, אז מה, ברור. זה אומר ש... מה אכפת לי מה שהם חושבים? אז זה מה אכפת לך, לא אכפת לך מה הם חושבים? לא. בכלל? לא. לא בכלל. כאילו, אתה יודע, בחיצוני, אבל לא באמת. אז בשביל החיצוני. זה לא... המשחק של החיצוני נגמר. זהו. לא, הוא נגמר כי כאילו... לגמרי. היא יותר חזקה מהכל. היא כבר תופסת... אני לא יודעת, נגמר, איזה תחושה, איזה תחושה? תחושה שמה? משהו חסר. קחי דוגמה, נגיד שהוא מביא לך עכשיו... אני עכשיו שותה את המשקיע הכי טעים בעולם, כאילו. אני שותה אותו פעם, אני מדברת על היחסית לפעם. לא, היום, לא פעם, היום, כן. אני נהנית, אוקיי, יש את ההנאה יחד עם סבל. זה נקרא רגעים קטנים שלו שם. אז מה היתרון במצב שלך? שאת נהנית יותר מהענה. היא, נגיד, לא מתרגשת כל כך מהענה, כי היא נהנית יותר. את כל כך סובלת, שאת שאת פוגשת ענה, את מה זה נהנית? מהענה, מהקפה, נגיד, מהמשקיע הזה?
אני נהנית עוד יותר. כן. יפה, אבל אני רוצה, אם כבר, אני אומרת לעצמי. היה בן אדם נגיד שהתלונן. לא מספיק אני נהנית. היה בן אדם נגיד שהתלונן שבגלל שהוא נגיד חולה פרקינסון נגיד. אז הוא נגיד החיים שלו קשים. אמרתי לו, אתה גם נהנה יותר. למה אני נהנה יותר? אמרתי לו, שנינו עלינו במדרגות. מי נהנה יותר מזה שהוא הגיע? אתה. אמרתי לו, אני לא מתרגש מזה. הוא נהנה. הוא חבר ריגוש. אבל הוא נהנה יותר. אם הוא רואה לו איזה דברים טובים קרו לך היום, עליתי במדרגות. מי סיפור? הלכתי מצד ימין לצד שמאל. חבר סיפור? נכון. איך השיקומים, איפה שמשקמים אנשים. נכון, אז הנה אצלך לדוגמה, אותו דבר. אבל זה, זהו, זה לא... תראו, היא קודם אמרה רק חיסרון. עכשיו היא אומרת שהיא עדיין מוצאת ענה. לא, אני לא יכולה להתכחש למתיקות, אוקיי? נכון, אז זאת אומרת שהמתיקות היא גם יותר מתוקה. היא לא. היא לא יותר מתוקה. היא מתוקה? את רוצה פתרון? את רוצה פתרון? מה לדוגמה מתוק בעינייך, נגיד בחיים האלה? נגיד, מה לשתות? נגיד סיגרה, אני רוצה לך טוב. גם לא. בכלל לא. לא, אני מאשר סתם. בכלל לא. בכלל לא. לא בכלל לא. אז זה קצת הנאה נותן לך, קצת. לא הנאה, זהו, זה הזקף שלא מבין. אבל זה סבר. זה לא נותן לי הנאה. אבל זה נותן לך סבר. זה לא נותן לי הנאה. אוקיי, זה מוחלט, לא נותן לי. אפס אחוז הנאה? אין, לא, לא, לא. זאת אומרת, את עושה פה, את מתאמצת למה דברים שמביאים לך אפס אחוז הנאה? יפה, בדיוק. את יכולה בבקשה לנקות הבית? אבל למה שאני מתאמץ על זה? למה לא? כי גם ככה שום דבר... גם הישיבה שלי לא עושה לי ענה. אז אני גם... אז אני עוד יקום. כמה עולה לך סיגריות? 16 שקל, 20. כל יום תקחי 20 שקל, תזרקי לפח. את מוכנה? כל יום תקחי בבוקר 20 שקל, תזרקי לפח. מוכנה? אם זה לא מביא לך שום ענה... נכון. אבל בכל זאת הולכת ומוציאה על זה כסף. תזרקי. אז מה זה משנה? אז מה זה משנה לזרוק את הכסף לפח או ללכת על תקנות סיגרות? אני זרוק לך שום עדה. בעיקרון אתה צודק. למה בעיקרון? שהיא אומרת בעיקרון, אני רואה שהיא חושבת שיש פה זגזוג. מה זה בעיקרון? אני צודק? מה זה בעיקרון אני צודק? אם באמת הסיגרות לא מביאים לך שום עדה, שום עדה, אז את יודעת, אז זאת אומרת שאת מוכנה להתאמץ, להוציא כסף עבור דבר שלא יוצא. זה ענה, מביא לי תחושה. אה, תחושה. לא ענה. תחושה. נראה לי שלהייתי עם זה, זה לא הנאה, זה תחושה, זה תחושתיות. זה תחושה. זה התחושה. זה לא הנאה. זה חוש. תחושה. איזה הרגשה בפה, זהו. וההרגשה הזאת לא נותן לך שום, מה היא נותנת לך? את רוצה את התחושה הזאת? כמו שאני רוצה שאני שתתה, או שאכלתי פה איזה בגלה. וזה עושה לך טוב, וזה עושה לך טוב. לא. זה רק בגלה. זה לא עושה לי טוב. בוא ניגע קיצוני. זה לא טוב. עכשיו כול הספה. לא, אבל זה, אבל זה לתת לדוגמה שזה עושה לה רע. לא, תרצה, תגיד, לא, אני רוצה לשם. לא, שנייה, אבל זה, לתת לדוגמה משהו שעושה לרע. אני אומר לה, אני רוצה להראות לה שאם באמת זה לא נותן לה שום עניין, היא לא הייתה עושה את זה. אני רוצה להראות לה שמה שהיא חושבת ש... רגע, שנייה, אני רוצה להראות לה... אבל מה, אתה עושה את זה שאני מדברת עליו, אתה כל כך מושב אותי... רגע, איזה... אתה מסית אותי מה אמרת? היא אומרת סליחה, אני רציתי לסבול. מה אתה פתאום אומר לי שטוב לי? עד שסבלתי. נכון, עד שהצלחתי לסבול. אני מנסה לשכנע אותה שטוב לה, והיא אומרת לא, מה פתאום, באיזה זכות, אני רק, מה אתה לוקח לי את הפוקוס? נכון, לא, אתה מסית לי את הפוקוס לכל מיני דברים אחרים. תראי, האמת היא, אני אסביר לך את האמת. זה לא רלוונטי. אני אסביר לך את האמת, אני אסביר לך. האמת היא. שאין לי פתרון לזה שאת סובלת. עד הסוף, תקשיבי, עד הסוף רצוף. אין לי פתרון לזה שאת סובלת. עכשיו, מה אני חשבתי לעצמי? שאם אני ניסה לפתור את הבעיה, אז תגידי, הוא לא מצליח לפתור את הבעיה, הוא לא מצליח לפתור את הבעיה. אז מה עשיתי? אמרתי, אני אגיד לך, אין בעיה. אז תגידי, אני רוצה את הבעיה. אז אני אגיד לך, תראה, אני לא פותר לך כי את רוצה. אז בעצם אני לא אחשוף את זה שאין לי פתרון. זה מה נקרא ממזר. זה נקרא... ממש שהיא לא קולטת, שגם עכשיו אני לא רואה אותה. כן, אני כן קולטת. למה אתה? לא, אתה משקר. את יודעת במה אתה קולטת? שכשאמרתי שגם עכשיו אני רמה אותך, זה עצמו היה שקר. אני לא רמה אותך, באמת אין לי פתרון. איזה פתרון אני אביא לך? מה את רוצה? איך אפשר לפתור את זה? אני ניסיתי למשוך אותך לראות לך שטוב, כדי שתגידי, לא, לא, אני רוצה להרגיש רע. אני אגיד לך, טוב, אז למה שאני אפתור לך את זה? את אומרת שאת רוצה, את אומרת, מה את רוצה? להרגיש טוב או רע? מה את רוצה? להרגיש טוב או רע? רוצה להרגיש טוב.
אני אגיד לך איך עושים את זה, על ידי שמחפשים דברים טובים קטנים. שלמות 100%, אבל את רוצה תוך כדי זה לדעת שטוב לך. ותוך כדי זה את גם רוצה לדעת שטוב לך. לדעת, לחוות, הכל, כל הסרט. כולל להרגיש רע תוך כדי. הכל, בסך הכל שיהיה לי בסוף שווה, אז אי אפשר לדעת כבר. לא, לא, שווה. את רוצה שיהיה לך טוב, בוא נתחיל בקטן. סליחה. בתחום שלך, נגיד שמישהי רוצה לעשות נגיד דיאטה. היא שוקלת 200. איך אפשר להגיע ל-100? מתחילים לרדת יום, כל יום עוד קילו. תראי, כדי להגיע לטוב מוחלט, צריך להתחיל בטוב יחסי. עכשיו, אנחנו בעצם מחפשים לך. בסדר. אנחנו נחפש לך את החוויות של הטוב היחסי. אני אלמד אותך איך ליהנות מהחיים. וזה, תנסי ליהנות יותר ויותר ויותר ויותר, עד שתגיעי ל-100% הנאה. עכשיו, איך אני מלמד אותך ליהנות מהחיים? תקשיבי רגע. יש לי... את יודעת למה רע לך בחיים? את יודעת למה רע לך בחיים? לא. כי יש לך בעיה בחשיבה. אוקיי. אז אני אסביר לך מה הבעיה. הבעיה היא שאת משקרת. מה את משקרת? לדוגמה. את מאשרת סיגרות וזה גורם לך ליהנות. אבל את לא יכולה להגיד את האמת נכון, זה גורם ליהנות. פתאום, זה לא גורם לי ליהנות, איך ליהנות? זה לא ענה. זה תחושה. זה לא ענה. אוקיי, זה תחושה נעימה. זה לא נקרא ענה. ענה זה משהו אחר לגמרי. את צודקת, הבנתי. לא יודעת מה הוא. אני לא יודעת מה הוא. אז למה זה משהו? אני כבר הבנתי. אבל, אוקיי. אומרת, הנאה זה משהו אחר, לזה לקרוא הנאה. אני אגלה לך את האמת, לעשן סיגריות זאת אחת ההנאות הכי גדולות שיש בעולם. את יודעת מה הסיבה שאת לא מצליחה להפיק כל כך הרבה הנאה מהסיגריות? בגלל שאת שוללת גם את הבסיסי יותר. זאת אומרת, סיגריות כרגע נותן לך תחושה טובה. תחושה כלשהי. תחושה, אל תגיד טובה. תחושה. תחושה רעה? תחושה. סתמית או רעה או טובה? סתמית. סתמית. אוקיי, לזרוק 20 שקל לפח, איזה תחושה זה נותן לך? רע. למה? סליחה, אוקיי. ולקנות סיגר... בסדר, אני לא נגד לך. ולקנות סיגר ב-20 שקל, איזה תחושה זה נותן לך? סתמית. למה? מה ההבדל? למה? כי סיגרות מביא לך תחושה שונה מלזרוק את הכסף לפח? אם לעשן את הסיגר נותן תחושה סתמית... כן. יודעת מה, לכי למוכר, סתם תתני לו 20 שקל. למה צריכה לקנות סיגרת? אבל בכל מקרה זה נדלת תחושה סתמית. זהו, אני רוצה את... כנראה אני קונה תחושה סתמית. אני נהנית לקנות תחושה סתמית. אני נהנית מתחושה סתמית. אני כנראה נהנית. למה כנראה? לא, כי זה לא... למה כנראה? כי אני לא חווה את ההנאה של הקנייה הסתמית, של ה... אני לא חווה את ההנאה מהסתם. אז למה את עושה את זה? אז למה את עושה את זה? את יודעת למה את לא נהנית? כי את משקרת. כי את אומרת שזה רק רע. זה לא נכון. זה גם טוב. אבל אם יותר רע, אז אצלי בחשיבה, אם זה לא יותר מ-50% טוב, אז זה לא נחשב. זאת אומרת, אם הרע יותר גבוה מהטוב... כמה כסף את חושבת שעשה לך טוב בחיים? נגיד, כמה סכום את רוצה לעשה לך טוב בחיים? איזה סכום, נגיד, היית אומרת שאת חושבת שעשה לך טוב בחיים? איזה סכום? טוב או טוב מאוד? טוב, נגיד טוב, בוא נסתפק בטוב. כרגע? כן, לא, סכום. בטח, לא, חברים, די, ריכוז אני רוצה. כרגע? כן, איזה סכום? מה שרוצה, אנחנו... 20 מיליון. אוקיי. רק טוב. אם אני נותן לך... רגע, סליחה, אני יכול לדבר? פחות מ-20 מיליון, כאילו קטן. סליחה. אם אני עכשיו נותן לך... אם אני עכשיו נותן לך 5 מיליון, את לוקחת? ואת אומרת, עזוב, זה פחות מ-50%. היא לא מתכופפת. אני צריכה... לא, היא אמרה, אם זה פחות מ-50%, עזוב, זה לא נותן. אוקיי, אם את רוצה 20 מיליון, ואני נותן לך 5, זה רק 25%. ואת מה אני אעשה עם 25%? זה שאלה טיפשית, מה שאתה שואל. טיפשית? טיפשית. למה טיפשית? כי מה אתה רוצה להביא... אני מנסה להכיר אותך יותר, אני מתעניין. יש פה חייזר. אני מנסה להביא מה, את לא עובד גלם. אתה שואל, לא מבינה את השאלה הזאת. גם אני לא מבין מה את רוצה, מה הבעיה שלך, מה רע לך, איפה רע? אני לא נהנית מהסיגריות והולכת לקנות אותן. תגיד, מי את מרמה? מה את רוצה?
החיים שלך טובים, את נהנית מהרבה דברים, את מתכחשת בזה שזה טוב לך. אני חווה התנגדות בסיסית, ואני אסביר לך. אני חווה התנגדות בסיסית לקיום. התנגדות בסיסית לקיום? וואו. ואיך את חווה את זה? איך זה מתבטא ההתנגדות הבסיסית לקיום? לא שאלו אותי למה באתי לפה. רגע, לא, בעצם עונה. אז מה אם לא שאלו? אם עכשיו נותנים לך מיליון דולר, בלי לשאול אותך, את מתנגדת? אמא? אם נותנים לך מיליון דולר בלי לשאול אותך, את מתנגדת, את אומרת, באיזה זכות? לא שאלו אותי, לא זה, מה נתנו לי? אז מה אם זה לא שאלו אותך אם את קיימת או לא? אז מה זה לא שזה? אני מיליון דולר ואני תינוקת, אין לא יודעת מה לעשות עם זה. סליחה, מה הבעיה בקיום? שלא שאלו אותך? לא שאלו אותך אם תהיה קיימת או לא, אבל את חושבת שלא שאלו. ולא נתנו לי מנגנון הפעלה כביכול. לא נתנו לך. אם נותנים לך מיליון דולר בלי הוראות מה לעשות, את אומרת... תראה, לא ביקשתי, נתנו לי, בלי הוראות מה לעשות, לא אמרו לי איפה להשקיע, מה פתאום? דפקו לי את החיים. זה לא ככה, את זורקת לפח, את אומרת, מה זה? לא ביקשתי, בלי הוראות, זורקת. אני לא יודע מה זה, אם ייתנו לי ואני לא יודעת מה זה, אז מה זה שווה? אבל את יודעת מה זה קיום? נתנו לך דרך אגב, דרך אגב, נתנו לך מנגלון הפעלה מובנה. קוראים לו רצון, את רוצה עושה, לא רוצה לא עושה, או לרגע מה שטוב לך. אין לו מילוי, אין לו... למה אין מילוי, למה אין מילוי? אין לו מילוי... יש לו הרבה מילויים אפילו. כן, אבל לא כמו שם... את יודעת למה אין לו מילוי? את יודעת למה אין לו מילוי? אני עושה את המילוי. מה בזה, מה רצית? אין שם, אין שם. מה? אין שם. מה אין שם? אין שם, לא יודעת להסביר לך, אין שם. אין שם? אין שם. זה ריק, ריק. את יודעת מה הסיבה שזה ריק? ריק. אני מסביר לך מה הסיבה שזה ריק. כי בזכות זה אפשר למלא את זה הרבה פעמים. תראה לך שהיית ממלאת, וזה אני הופך להיות מלא. איך היינו ממלאים עוד? אז עשו לך מילוי שקוף, שאת ממלא ותמיד נשאר ריק. אז אפשר למלא עוד פעם. יש בזה היגיון, לא? יש בזה היגיון, כל עוד אין מאמץ. אבל אם יש מאמץ, אז מה, אז מילוי ריק לריק על ריק על ריק. ומה בא במאמץ? את לא נהנית להתאמץ. את לא נהנית להתאמץ. בכלל, להתאמץ לא נותן לך שום הנאה? לא. כן, לא, שחור לבן. שום הנאה? להתאמץ לא נותן לך שום הנאה? אני, כשאני שואל, יש לי רצף. אני מתחיל, אם אני אגיד לתראי, להתאמץ גורם לך לסנות עצמך בצורה הזה, היא תגיד לי לא, כי יודעת איפה זה הוביל. אז אני הולך איתה הפוך. להתאמץ לא נותן לך שום הנאה, שום הנאה, שום הנאה, אפילו לא תחושה של טוב, כלום. להתאמץ עבורך זה סתמי או רע? תראה, אם אני לא חדה פה... רגע, להתאמץ זה טוב, רע או סתמי? מה התשובה? להתאמץ רע. לא סתמי ולא טוב. רע. רק רע. אני עושה את זה... אז למה את עושה את זה? אם זה כל כך רע, אז למה את מתאמצת? כי כאילו אין לי ברירה. אין לך ברירה? אין לך ברירה, אל תתאמצי. אוקיי, אני יודעת מה יהיה בצד השני. מה יהיה? רע אחר. לא הבנתי למה את מתאמצת. אז אל תתאמצי, את אמרת שלהתאמץ זה רק רע. ותראי, את אמרת שהחיים האלה לא נותנים כלום, כי בכל מקרה מה שאת ממלאת זה מתרוקן. ואמרת שגם להתאמץ עושה לך רק רע. אז בשביל מה את מתאמצת? שלי בבית. וזהו, גנית המסטה. רבי נחמן פעם... אז אני חושבת על זה. אבל נחן פעם, את לא צריכה לחשוב על זה דבר, גם לא צריכה לסגור את הבית, פשוט איפה שאת נמצאת, אם אני אגיד באמצע רחוב, תשבי שם. למה את צריכה להתאמץ לחזור את הבית? לא, אני חושבת שתשארי. תשארי מתחת לאש. אני חושבת שתוכל לעשות את זה פה. אם היא לא תזוז, ולא תתנגד. למה? אבי נחמן, הוא אמר פעם דבר כשחצנות, והוא בעצם אתגר בו אותי. רבי נחמן אמר, לא התחלתי לעשות שום דבר עד שלא ידעתי את הסוד שלו. אז הוא אמר, כמו נגיד שמאשנים את המקטורת, תקשיבי עד הסוף, אני מסביר לך איזה נוכל לה רבי נחמן, תקשיב עכשיו. אמר כזה דבר, לא התחלתי לעשות שום דבר עד שלא ידעתי את הסוד שלו, את הסוד שלו. הוא אומר, כמו לדוגמה נגיד שמשהו שמאשנים המקטורת, הוא אומר, לא התחלתי עד שלא ידעתי את הסוד של זה. עכשיו, יש פה צמצום. הוא אמר, לא התחלתי לעשות שום דבר עד שלא ידעתי את הסוד שלו, שזה נשמע על הכל, כאילו לא הלכתי לאכול עד שלא הבנתי למה אני אוכל, אבל אז הוא בעצם צמצם, הוא אמר, לא, לא כל דבר, הדברים המחויבים, עשיתי בכל מקרה. הדברים האפשריים, כגון לעשות מקטורת, לא עשיתי עד שלא הבנתי את הסוד שלו.
כאילו, תמשוך את זה לאיפה של... אתה עכשיו תחליט איך אתה רוצה לפרש את זה. אבל אני פה בבעיה בדבר הזה. רגע, אבל הוא אמר את זה בקטע של שחצנות, שכאילו הם עושים בלי להבין למה. הוא אומר, אני לא התחלתי. מה זה גם לא התחלתי? מה, הייתה לתה ספק בתורה? מה, עד שלא הבנת, לא עשית? אמרו, נעשה למשמע, לא? אבל הוא עושה מלכוד, הוא מחויב. לא, אבל הוא לא באמת... לא, הוא לא באמת, הוא הביא, אמר, כגון. הוא אמר, כגון. אם הוא היה אומר, לא עשיתי שום דבר עד שלא הבנתי, אומרים לו, רגע, ולא שמרת שבת עד שלא הבנת? אז הוא אמר, אז הוא עשה להם מפה, אמר לא, כגון המקטורת. כאילו לא, זה רק במקטורת. אבל אני הבנתי את השכל שבדבר. מה השכל? אני אמר שהבנתי נכון. אמרתי, אם אני לא מבין, אז... אז אתה לא עושה? לא, נזכרת משהו, סיפור לי שהייתי קטן. מה נזכרת? טוב, בוא נמשיך. כן. בואי נתקדם, הלאה. מה את רוצה? מה הסיפור שלך? מה הבעיה? יש בעיה? למה את חושבת מההתחלה? מה את רוצה? מה הבעיה? איפה הבעיה? כן, מה? איפה הבעיה? חפשי אותה. הנאה מכל פעולה ופעולה. אוקיי. 50% זה מספיק לך? לא. 2%? 100% מכל פעולה. 100%! גם בסבל, לא אכפת לי גם בסבל. את מוכנה לסבול או להיכנס שתהני מזה? כן. אבל זה מה שיש היום. לא, אבל... סליחה, היום בכל... לחוות את ההנאה. סליחה, היום בכל חיסרון את רואה, בכל יתרון את רואה חיסרון? כן. ובכל יתרון את רואה חיסרון? ובכל חיסרון את רואה יתרון? בכל חיסרון? בכל יתרון את רואה חיסרון. נכון. האם בכל חיסרון את רואה יתרון? אני יכולה לראות בשכל, כן. יו, רגע, סליחה. ובכל יתרון את רואה חיסרון בשכל? בחוויה. בחוויה, אוקיי, אז הנה מצאנו לך את הפתרון. עכשיו נשאל שאלה נוספת, האם תמיד ראית בכל יתרון את החיסרון שלו בחוויה שלך? האם תמיד, מאז ומעולם, בכל יתרון חווית את החיסרון? או שזה התפתח? בכל יתרון זה התפתח. יפה, מה גרם לזה להתפתח? החיים. אוקיי, החיים. אז יש לי בשורה טובה, הבשורה הטובה אומרת שהחיים שלך מתפתחים בכיוון הנכון. בעוד תקופה מסוימת, בכל חיסרון, את גם תחווי את היתרון. הנה, פתרנו את הבעיה. את אמרת שאת מוכנה לסבול. גם היום אני שוכה בכל חיסרון, גם יתרון, בסדר, אבל... נו, אז מה הבעיה? אבל את אמרת לפני רגע שמבחינתך להיות... זה לא... אפילו לסבול. זה כאילו... לא תמציתי. כן, זה כאילו אין את התמהיל הנכון, בוא נגיד. אין את התמהיל הנכון, זה התמהיל הנכון. היא רוצה פרברים בבטן. לא, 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 תמהיל. תמהיל, מצאת המילה. אין לך את התמהיל הנכון? לא. אז מה את רוצה? את רוצה שאת מוכנה לסבול אפילו, העיקר שבתוך הסבל יהיה את התמהיל הנכון של האושר. אסנס, כאילו, את התמצית. זה כמו פרפיום, כאילו בוסם, אני אוהב את ה... ובלי התמצית זה לא שווה כלום? לא, זה כאילו, אם אתה... זה או שאתה מריח, או שאתה לא מריח. בלי התמצית זה לא שווה כלום? לא שזה לא שווה כלום, זה... לך, עבורך, לך זה לא... כבר לא מספק אותי. לא מספק או לא כלום? זה כלום, כאילו. כלום, למה כלום? למה כאילו? לא, זה כלום, זה כלום. יש כלום, לא, לא מספק, כמעט כלום, חצי כלום. כלום זה משהו אחר. כלום, רגע, לא משנה, עכשיו אנחנו נגיד לך את זה הפוך. עכשיו, האם בכל יתרון את רואה חיסרון? בכל יתרון? אמרנו שהבעיה שלך זה שבכל יתרון. עכשיו, האם את חווה את התמצית של החיסרון? את אמרת שאת רוצה לחוות בחיסרון את התמצית של היתרון. האם ביתרון את חווה את התמצית של החיסרון או את חווה את החיסרון כך? חווה את התמצית של החיסרון? לא חווה את התמצית של החיסרון. יפה, אז לא קרה שום דבר. כי אמרנו שאם זה לא התמצית, אז זה כלום. את לפני רגע אמרת. אוקיי, אם אני לא... רגע. נכון או לא? רגע, שנייה, שנייה, לא מורכזת, עוד פעם. מה, איבדת את הריכוז? אפילו אני מורכז מה שאת אומרת. רגע, שנייה, אתה... את אמרת כזה דבר, שאת בכל יתרון רואה חיסרון... אתה מדבר, אני צריכה לחוות את זה. בסדר, בסדר, בסדר. את אמרת שבכל יתרון את רואה חיסרון, בכל חיסרון את רואה יתרון, ואת אמרת שבכל יתרון... סליחה, את אמרת שבכל חיסרון את רואה יתרון, אבל זה לא התמצית, ובלי התמצית זה לא נחשב. אז שאלתי אותך, האם גם ביתרון שאת רואה בתוכו חיסרון, האם את רואה את התמצית של החיסרון? אמרת לי לא. אז אם את לא רואה את התמצית, אז זה כלום. רגע, אתה עוד פעם, אני לא קצת חייבה. תסביר, מי רוצה להסביר לה? תסבירי לה. אני לא מבקרה. אני לא מבקרה. את אומרת שאת רוצה ביתרון את התמצית לחוות. כן.
ושבלי התמלול, אבל להוסיף, ושבלי התמצית, זה אין לזה משמעות. כן. עכשיו, בחיסרון את לא חובה התמצית של... את חובת התמצית, תקף בחיסרון? כשיש לך יתרון, את חובת התמצית של הסבל? אז זה לא חיסרון. אני לא, אני... מה זאת אומרת? אני רובה את ה... אני מנסה לך. אני חבר שלך, זה לא חיסרון. אין תמצית אבל. אין את התמצית בנכון. אני מנסה להראות לה שהיא לא סובלת יותר ממה שהיא נהנית, והיא לא נהנית יותר ממה שהיא סובלת. זה לא גובל את המוח. יש לך אותו כמות ענה, אותו כמות סבל. את רק מתעקשת לסבול. אני מתעקשת לסבול? בוא תסביר, את זה אני לא מבינה. אני מנסה להוכיח לך שאת לא סובלת, ואת אומרת לא, נכון, אין מצב. אני בטוח סובלת. לא, כי החוויה שלי, מה אתה רוצה? ניסה. אתה מנסה לשכנע אותי בשכל, ובחוויה שלי זה לא הולך. זה לא... אבל את לא מתארת נכון את החוויה שלך, כי את לא רק סובלת. את גם סובלת, נכון. אבל את גם נהנית. תראי, מאז שנולדת, אין לך סבל, הוא התעצם. לא נהנית. לא נהנית בכלל, שום דבר. אז למה אתה לא נהנית? זה לא הנאה, אמרו קודם, אבל אתה זוכר... אפילו לא טיפה הנאה. לא, אמרת שזה לא הנאה נחשב, זה כאילו... אפילו לא טיפה, אפילו לא טיפה של הנאה. אפילו לא נשאר, אפילו לא טיפה, זה לא נשאר, אפילו לא טיפה, לא נשאר. את יודעת מה זה ליהנות בכלל? זה לא, אני לא יודעת מה זה ליהנות. אז אם את לא יודעת למה את ליהנות, אז מה אכפת לך שאת סובלת? אני לא יודעת, אכפת לי, כי... אם את לא יודעת מה זה הנאה, יש לי שאלה, יש משהו שאת יכולה לדמיין אותו, שאם תדמיין אותו זה יגרום לך הנאה? לא. לא, זהו, אפילו בדמיון, אין לי בדמיון. היא לא אומרת לך שהיא מדפקת את עצמה, כי אם את אפילו לא יכולה לדמיין, כי אם את אומרת לי כן, הייתי אומרת לדמייני אותו. לא. אם את אומרת לי לא, אז איך את יכולה לדעת שאת סובלת? אם את אפילו לא יכולה לדמיין עליי, איך את יכולה לסבול? לא, כי יש כאילו... לא, אז שאתה יכול לשאול לה, את רוצה ללכת, אם את יכולה לדעת. יש דמיון, אין לי אפילו כוח מדמה שיכול לדמיין, אין לי שום דבר בעולם שאני יכולה לדמיין אותו, שאני יכולה ליהנות ממנו. אוקיי, אז את רוצה ליהנות? אני רוצה את החוויה של ההנאה האולטימטיבית. מה זה ההנאה? אני לא יודעת. אני יודעת... מה לך שיש? יש משהו שאני לא יודעת. תקשיב. אולי זה יותר... יש משהו שאת לא יודעת ואת רוצה אותו. יש משהו שאני לא יודעת. שאת לא יודעת ואת רוצה אותו. כי כל מה שפה ידעתי כבר, אני יודעת. אני אגלה לך משהו? ואני... אגלה לך משהו? עדיף לך להישאר לי מה שפה. כי מה שיש שאת לא יודעת, זה כל כך גרוע, שיותר טוב שאת לא יודעת. מה את עושה פרצוף? הרי מה את לא יודעת מה זה? נכון? נו, אז מי החליט לך שזאת הכי טוב? אין מצב שזה... זה כמו שמישהו אומר, כל הזה הבין כבר פגשתי, עוד לא בדקתי מה יש במאורה. מה אתה בודק? איך אתה יודע מה לפגוש שם? מה אכפת לי? לא אכפת לי מה לפגוש שם. פה זה בכל מקום לא מספק. נהנה פעם? היה לה סיפוק פעם? אני אומרת, ככל שאני מתפתח... את לא מבינה שאם לא היית סובלת, אם לא היית נהנית, לא היית יכולה לדעת שאת סובלת? לא מבינה את זה? נו, זה איך אם כל כך רע לך, זה אומר שבלב שלך יש משהו שעושה לך כל כך טוב כשאת מדמיינת אותו. איך מה? אם את כל כך סובלת, זה אומר שיש משהו, זה אומר שזה ביחס לדמיון כלשהו. יכול להיות שבחיים שלך אין שום הנאה פיזית, אבל בלב שלך יש משהו שאיך שאת רק חושבת עליו, את כל כך נהנית, שכשאת לא רואה אותו אז את סובלת, אבל אם לא היה לך משהו בלב שלך, שכשאת מדמיינת אותו כל כך טוב לך, אז לא יכול להיות כל כך רע לך כשאת לא רואה אותו. אתם מה אמרתי? מה הבנת? שיש משהו בלב ש... שכשאת מתחברת עליו אפילו לשנייה ביום. כן, אז הוא מענג אותי. אז הוא כל כך טוב לך. כן. שכשאת לא רואה אותו את מרגישה כל כך רע. כן. אבל אם לא היה לך ביום, אבל אם לא היה לך ביום שום טוב. אז מה? מה אכפת לך מאיפה הוא נובע? אז הוא לא קשור לזה, זאת אומרת, רוצה טענה או רוצה פיזית? לא, אני רוצה אותה, אבל כל היום את ההרגשה הזאת, זאת אומרת... רגע, אני רק מראה לך שאת לא סובלת כל כך הרבה, כי הסבל הוא היפוך של האושר. זאת אומרת, יש לך נכון שאת סובלת 99% מהזמן, אבל יש לך ביום, שנייה אחת, שאת כל כך נהנית בה, שהיא בעוצמה הפוכה לסבל שלך. אוקיי. Yeah. אז אותה אני רוצה? אבל אם תקבלי אותה כל היום, אז כבר לא תהני ממנה. טוב, מה אתם אומרים? מה את אומרת? מה אתה אומר, תגידי? מה אתה אומר? לגבי מה? לגבי מה שאנחנו מדברים. אני אומר. שנייה, מה אתה אומר? יש לך משהו שאתה להגיד כרגע? תגיד משהו, אוקיי, מה אתה אומר? אני אומר שאם את חושבת שאת רק סובלת, סובלת, סובלת,
תמציא את הדברים הקטנים, משהו, משהו. לא, אבל הוכחתי לה שגם יש משהו גדול אפילו. רק ההוא, משהו אמר בסוף. לא, לא. משהו אמר בסוף. תקשיבי לי. אני אתן לכם סיכום אחר, אני אתן לכם סיכום אחר. אבל רגע, שנייה, משהו אמר עכשיו, אין לו מה לדבר, זה לא משווה עיניי. אין לו לדבר, לא. מה שהוא אמר עכשיו... מגיע לך להישאר לנצח בסבל שלך. מה שהוא אמר עכשיו... כי אתה אמרת לו, אין לך מה לדבר. אולי עכשיו הוא הולך לתת לך את התשובה היפה. כי אתה סיפקת אותי בקטע הזה, אבל אתה לא... זה, אני פשוט צריכה להציג... זה לא סיפק אותך, כי לא אמרת לו, אני לא צריכה. את אמרת לו, אין לך פתרון לתת לי. כן, אמרתי לו, אין לי... כן, כן, כן. כי, כן. זה, כי אמרת את הפתרון. אין סיפק אותך, אחרי זה מה תקשיב, את הסבע. לא, אבל לא. אולי יש לו פתרון יותר טוב. נתת לי את זה בטיפה. אולי יש לו פתרון יותר טוב. תני לו לסיים מה הוא רוצה להגיד. אבל מה שנתת זה... את בטוחה שהוא לא יכול לחדש לך שום דבר? לא, לא בטוחה. אז למה אתה אמרת לך מה לחדש? שנייה, אני רוצה להתרכז בקטע הזה. בשביל מה לך? הוא אומר מה שאתה טוב. כי אני יודעת שאמרת עליה, היא לא נקודה... את רוצה להתרכז בזה? כן. אז זה מפריע לך לריכוז? כן. באמת, ואם הוא היה מדבר, זה לא מפריע לך לריכוז. לא, הוא היה מביא עוד משהו, אבל... אבל אולי הוא גם מביא עוד משהו. נכון, אבל לא צריכה עוד משהו. אני לא צריכה. אז למה שהוא מדבר, זה לא מפריע לך? מי? לא, אז למה שאני מדבר, זה לא מפריע לך? לא, כי עכשיו פתאום זה... גם אני שאני מדבר, גם זה מפריע לך. כי פתאום בא לי מחשבה כזאת. טוב, טוב, תקשיבי, תני בבקשה להגיד משהו, אוקיי? תגיד מה אתה רוצה. אני שהייתי ב... אם זה לא נראה לך, פשוט השתקי. היה לי איזו תקופה שהייתי בדיקום וסבלתי. אחי, סבל, הקצה שלי, בסדר? עד כה. בא לי חבר, אמר לי, הייתי בסרט שלך, התחיל לעשות דברים שגורמים לך טיפה קנה. אני תלבים חשבתי שצריך לגרור דברים, שאני אהיה במיליון דולר, שהחברה תחזור אליי. אמר לי, לא, אפילו נקבח לי לשתות פחית קולה. נכון. שתי פחית קולה. תהנה מהפחית קולה. ומפה זה התפתח. נכון. מה, התמכרת לקולה? אם אני במחית קולה יחוש את החוויה הזאת שהוא מדבר עליה, אין לי בעיה. אבל אם לא, אז זה לא מספר. פתאום לנוח. לא הבנת, הוא אמר לך אפילו דברים קטנים. את רוצה מראש את הכל? חכי, אחד אחד, בונים. אבל אם יש לי כבר את ההרגשה הזאת, איך אני יכולה לרדת? מה? איך אני, כאילו, איך החוויה הזאת בכל דבר? אני לא יכולה כבר ליהנות במחית, אני... רוצה את זה בכל דבר? אני אגיד לך מה את צריכה לעשות. כמו שהוא אמר, אני מסכימה. אני אגיד לך מה את צריכה לעשות. הפחית קולה ליהנות ברמה שאתה דיברת עליו. אני אבל בא להגיד לך מה את צריכה לעשות, את לא מקשיבה. מה שאת צריכה לעשות, זה לנסות לבדוק מהי התחושה הטובה שיש לך במשך רגע אחד במשך היום, לפחות רגע. כי אם לא הלך את זה לפחות רגע, לא הייתי יכולה לסבול. כמו שזה גם לא רגע במשך היום. זה בתת מודע שלך בכל רגע את חובת הטוב הזה, כי אם את חובה סבל, זה אומר שבאותו רגע את חובת האושר, כי זה היפוך. תמציא מה התחושה הזאת, למה היא כל כך טובה, ואיך עושים אותה יותר? תנסי לאתר מהו הדבר שגורם לך להרגיש כל כך טוב, ואיך עושים אותו. ניסיתי לחשוב על זה ואין לי מושג. תנסי לחשוב על זה. קורה. אין לך שום מושג. זה קורה פשוט. ואת חושבת שאני יכולה לגרום לזה לקרות? או שזה רק קורה וזהו? זה אולי... הנה, בסוף יש לך למורה למדיטציה, וזה פשוט קורה. מה מורה למדיטציה טוב אומר? שאומרים לו, אבל איך זה יעבוד? ואתה תשחרר, ופשוט זה יקרה. אז תקשיבי, תשחררי וזה פשוט יקרה. טוב, אני אגיד לכם איפה כל הסיפור הזה מוביל. הסיפור הזה... מה מפריע לה? לא, איך פנים מפריע לה. לא משנה מה מפריע לה. יש פה המון תיאוריות, המון אופציות. מה זה סבל? מה זה חיסרון? באמת שנראה לי טוב לי, טוב לי, רע לי, אני צריכה את התמצית של החיסרון, זאת אומרת? יש פה מלא אופציות, מלא עוד כיווני חשיבה. עכשיו תפקידך לבדוק אותם אחד אחד. מסדר. עד שתדעי בדיוק מה האמת. ואם לא בא לך, אל תבדקי. סבבה. תראה, בסוף... הבאנו פה מלא אופציות, רגע, אולי זה ככה, אולי זה ככה, אולי זה ככה, אולי זה ככה, כל מיני אופציות. אבל מה האמת? טוב, טוב, ומה האמת אבל? מה האמת? האמת שיש הרבה אופציות. מה? שיש הרבה אופציות, שיש אופציות. אוקיי, יש הרבה אופציות, מה יש בחדר? אבל מה יש בחדר? הרבה אופציות או משהו מתוך האופציות? אתה מבין? לא. מה יש, נגיד שווה לך, מה יש פה? הרבה אופציות? או יש פה שולחן? יפה, זה שיש הרבה אופציות זה לא אומר שיש פה הרבה אופציות, יש פה אופציה מתוך הרבה אופציות. למה? זה שאנחנו, זה שלדון חושב שיש שולחן, אם את רוצה להבין את עצמך, אני המטרה של כל השיחה הזאת, המטרה של כל השיחה הזאת הייתה כדי לפקס אותך,
מה עובר עליי? רגע, ככה, עד שבסוף תגיעי לאיזה, שיתברר לך יותר טוב מה עובר עלייך. בסדר. בסוף תגלי, מה תגלי בסוף? להכניס פה את השעה, כל אחד? הנה, הוא אמר לך, מה תגלי בסוף? כולה וחדה. מי אמר שזה נכון? בסוף או שתגלי שהוא צודק, או שתגלי שהוא טועה, או שתגלי משהו אחר. מי יודע? טוב, אנחנו הבנו, זה לא אומר הרבה כל אחד. מה זה אומר? מי יודע מה זה אומר? הבנו? איך אני אוהב שאתה עייף? יש עניין. איך אני אוהב שאתה חושב שאני עייף?